אני שמח להזמין את עד האפודי לתאי בספר. בשנת 2006 יוצג אותנו כאן כדאי שנכלל ותפר את הירד למפרט עזרא נאול, האיש והאגדה. שהוא, במספר מולים מסורים, נמצאים בשטח מדי יום. אנחנו, יתר הפעילים, יוצאים מדי שבת לדרום הר חברון, שבו, כמו בשאר השטחים הכבושים, מתקיימת מערכת חוק נפרדת לערבים וליהודים. מערכת זו מתארת היטב בסרט של תום החוף, אותו יצר אחד הפעילים הוותיקים שלנו, רענן אלכסנדרוביץ'. אנחנו בתהליך של שיתוף פעולה הדוק עם ארגון רבנים למען זכויות אדם, ובייחוד המחלקה המשפטית בראשות עורכת הדין כמאל מושרקי אסד, עומדים לצידם של הפלסטינים הכפריים במאבק על זכויותיהם הבסיסיות ביותר כבני אדם. חופש תנועה, זכויות עניין והזכות לביטחון. החיים של הפלאחים והבדואים, תושבי דרום הר חברון הם קשים. העוני והאקלים היבש מתגמדים אל מול ניסיון הטרנספר השקט שלהם ואדמותיהם אל מחוץ לשטח C. על אף שעומדים המתנחלים, הצבא, המשטרה, ללא עמק ושיתוף פעולה גלוי. כמו בנגב, בבקעה, במזרח ירושלים ובמקומות אחרים, האמצעים להשגת המטרה אומרים חייהם. תקיפות אלימות, כולל של ילדים, נשים ופעילים בינלאומיים, השחתת רכוש ועצים, שרפת אוהלים והריסת בתים, חסימת דרכים שירותית ומניעת הספקת מים במעבר אמבולנסים, גזל קרקעות, מעצרי שווא ואיומים מתמשכים כלפי חקלאים המתעקשים לעבד את עמדתם, הגובלת בהתנחלויות בלתי חוקיות ובמאחזים בלתי חוקיים. התשובה שלנו מגיעה לחברה למשאבים בשטח. ליווי רועים, עבודה בשדות, שיקום בעוד מים בבתים שנהרסו ושיפוץ דרכים שנחסמו. מול הבולדוזרים של הצבא, אנחנו, שותפינו הפלסטינים, עובדים מאדרים, קוריות, מקושים ודאים. במקרה הצורך אנחנו מוכנים לעצר מפעילות עבריינית מגזור, אם כי חשוב לזכור שמערכת החוק הכפולה מובילה לכך שהטיפול בנו בתקופות של משי ביחס לשותפינו הפלסטינים. בהזדמנות זו ברצוני להודות ללאה צמל ולנשות אנשי משרדה על שעות ארוכות של שיחות טלפון עם המשטרה ועל הייצוג המדהים בבית המשפט. הדיון האינטנסיבי של התנחלויות מתנחלים ולובשי המדים המתאפשר הודות לארגון בצלם מסייע מאוד במאבקים המשפחתיים והוביל להצלחות רבות בתואמים, באדמות חושייה ובמקומות נוספים. בעידן שבו הדמוקרטיה היחידה במזרח התיכון חרדה מפני חשיפת המתרחש בחצר האחורית שלה, אנו פועלים יחד עם שותפינו משוברים שתיקה וארגונים נוספים לחשוף את האמת שממשלת ישראל מנסה להסתיר מעיני הציבור הישראלי והקהילה הבינלאומית. כפי שראינו בשבוע שעבר, תיעוד הברוטליות של הכיבוש נחוץ על מנת להעלות למודעות את מצב זכויות האדם בשטחים. אני רוצה לנצל את הבמה הזאת כדי לקרוא לפעילות ופעילים נוספות להצטרף אלינו. בחודשים האחרונים אנחנו נתראים לסייע ביותר ויותר מקומות, ולא תמיד יש לנו מספיק פעילים כדי להגיע אל כולם. אנחנו נפגשים מדי שבת בחורף ובקיץ, לשעת היציאה המוקדמת, לא תפתיע אתכם. תודה.